מכיוון שחזל גילו לנו יסוד, הם אמרו לנו דבר בעיתו מה טוב, שמגיע זמן של חג או מועד, יש עניין ללמוד מעניין החג. עכשיו אנחנו קרובים, בדיוק עוד שבועיים, מדליקים נר ראשון של חנוכה, לדבר קצת על העניין של חנוכה, כמה שנספיק לדבר על זה, כי זה הרבה הרבה מאוד, הרבה מאוד דברים גדולים מאוד, ועמוקים מאוד, וסודות מאוד גדולים יש בכל העניין של חנוכה. נגיד הקדמה קצרה כדי להבין, מדוע העניין של חנוכה הוא כל כך, הוא כך עמוק ורחב ומקיף בעצם את כל העניין של, של החיים שלנו. למעשה, הרי חנוכה זה למעשה חג שהוא מבחינת זכר לניצחון שהיה בניסים מופלאים מאוד של החשמונאים על היוונים. ומה שאנחנו אומרים בתפילה, נתת הרבים ביד מעטים וחזקים ביד חלשים וכן הלאה, זה היה כפשוטו, זה היה לפני 2170 שנה, הייתה המלחמה הזאת בין היוונים, זה היה באמצע תקופת בית המקדש השני. למעשה, כל ההתמודדות והמלחמה בין ישראל ליוון, זה לא היה רק נכון ועניין לזמנו, זה לא רק סיפור היסטורי, אלא זה למעשה מציאות שמלווה אותנו מבניין בית המקדש, מתחילת בניין בית המקדש השני, עד ימינו, וזה עד שיבוא משיח צדקנו, כל המציאות הזאת מלווה אותנו. נסביר קצת את הרקע ואת היסוד של, כל הדבר. בשעה שעם ישראל חזר לארץ ישראל אחרי גלות בבל, זה היה אחרי חורבן בית המקדש הראשון, התחילו לבנות את בית המקדש השני. תחילת בניין בית המקדש השני היה בדיוק לפני 2370 שנה. ואז עם ישראל התחיל לבנות את בית המקדש. ואנשי כנסת הגדולה, הם היו למעשה הסנהדרין, החכמי אותו הדור, היו צדיקים מאוד גדולים, היו 120 חברים בכנסת הגדולה, ביניהם היו נביאים, מרדכי הצדיק היה מאנשי כנסת גדולה, מלאכי, זכריה, ושימון הצדיק, הם היו חלק מאנשי כנסת גדולה, ולמעשה הגמרא מספרת שאז ישבו אנשי כנסת גדולה, זה היה בתקופה הראשונה, בשנים הראשונות שבנו את בית המקדש השני, וישבו וחשבו על מציאות העולם, על מציאות הנהגת העולם. ואז הם הגיעו להחלטה שהם רוצים לבטל את היצע הרע, שהיה היצע הרע הכי גדול באותה תקופה, שנקרא היצע הרע של עבודה זרה. בשמיים הסכימו איתם והם ביטלו את היצע הרע של עבודה זרה. המעשה הזה, שהם ביטלו את היצע הרע של עבודה זרה, למעשה שינה את כל מהלך ההיסטוריה. כל המהלך של ההיסטוריה השתנה מאותו זמן. מדוע? מדוע זה היה שינוי כל כך גדול? מכיוון שאנחנו יודעים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במציאות הנוכחית לכל היותר 6,000 שנה. אנחנו מאוד מקווים שזה יהיה הרבה לפני 6,000 שנה, יש לנו קצת יותר 200 שנה עד אז, אבל המציאות הייתה, המציאות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה הזאת, באופן הזה, כמו שמובא כבר בחזל, יעשה בה כבר בתורה, זה מציאות של התמודדות. הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה מציאות של עבודה שלנו פה בעולם הזה. והמהות של העבודה הזה, המלחמה וההתמודדות בין הטוב ובין הרע. לכן לכל אחד מאיתנו, הקדוש ברוך הוא זיקה אותנו במתנה טובה, בשתי מתנות טובות. מתנה אחת טובה שנתן לנו יצר טוב. מתנה שנייה טובה שנתן לנו יצר רע. שניהם זה מתנות טובות. מדוע? מכיוון שהמלחמה וההתמודדות כנגד הרע, כנגד מציאות הרע, היום זה קשה לנו. ובוודאי שכל אחד מאיתנו, היה, מי שקצת מבין, היה אומר, אני מוכן לשלם כל עונשם בעולם, רק שאני אתרפא מכל מה שעובר עליי. שיהיה לי חיים שקטים, שלווים, שאני כל מיני ברוחניות, זה הכי טוב, זה להיות בגן עדן. אבל אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא לא זה משהו חפץ. כל עוד זה קיים בתוכנו, אז זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. ובאמת, יש בזה עניין גדול מאוד. מדוע? כי כל המציאות שלנו עכשיו היא בונה. עכשיו אנחנו בונים. זה מציאות של בנייה. את מה אנחנו בונים? את כל הנצח. היום קשה לנו, מתוך המציאות שאנחנו נמצאים, קשה לנו להבין מה זה הזכות שאדם עושה איזה מצווה. אדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אדם לומד תורה, אדם מתמודד עם מה שעובר עליו. בעולם הזה קשה מאוד לראות את זה. זה ההסתרה, זה ההעלמה. לכן עולם זה מלשון נעלם. קשה לנו לראות את המציאות האמיתית. אבל
זה כתוב הרבה הרבה מאוד בספרים הקדושים, בפרט בספרי המקובלים, שגודל העניין, מה שאדם פועל בעולם הזה, בכל מעשה טוב, אין לשער בכלל בדעתנו, עד כמה זה פועל, וזה פועל לכל הנצח. זאת אומרת, באמת הולך להיות עכשיו עוד מיליארדים, מיליארדים של שנים שאנחנו בכלל לא יכולים להבין, של אין סוף הטוב, הטוב השלם ביותר. אין לנו השגה מה זה הטוב השלם, שיהיה בעזרת השם ברגע שיתחיל להתגלות שמשיח צדקנו יבוא. זה, על זה נאמר, אין לא ראתה זולתך אלוקים סלע. אין לשאר בכלל את הטוב הזה. ממה זה נעשה? מהעבודה שלנו בעולם הזה. לכן, העבודה שלנו בעולם הזה, יש לה ערך גדול מאוד. ערך גדול מאוד, כי בכל מעשה טוב שאדם עושה, הרע, גם העבירות, בסופו של דבר, זה יימחק. אז אם אדם צריך להנש, הוא יענש, אבל הכל יימחק בסופו של דבר. בעזרת השם של אף אחד לא יצטרך להנש, רק נחזור בתשובה והכל יהיה לטובה. אבל איך שלא יהיה, המציאות של הרע ושל העבירות זה יתבטל וישאר רק הטוב. הגאון מוילנה פעם אמר ליהודי, זה סיפור מאוד ידוע. שהוא אמר ליהודי בן 80 שקצת התלונן על המצב שלו, אז הגענו מווילנה, אמר לו, תדע לך, שווה לאדם, כך הוא אמר לו, שווה לאדם לבוא ל-80 שנה בעולם הזה, ובשביל שפעם אחת כל החיים יזכה להניח תפילין. כל ה-80 שנה רק פעם אחת יניח תפילין, שווה כל ה-80 שנה. מה זה פעם אחת להניח תפילין? אנחנו היום לא מבינים את זה. אין לנו הרגשה מה זה הזכות והמעלה של הדבר הזה. לכן, מציאות העולם, היא קשה, זה מלחמה, אבל בד בבד, צריך לדעת, יש לה ערך מאוד מאוד גבוה למציאות הזאת. היום בהסתרה אנחנו לא רואים את זה. כשחזל, החכמים, אנשי כנסת גדולה, ביטלו את היצע הרע של עבודה זרה, הם לא התכוונו לבטל את המציאות של העולם. הם ידעו שעוד לא הגיע זמן הגאולה, הם ידעו שעדיין צריך לעבוד, שצריכה להיות עבודה, אבל הם, דבר אחד, הם החליטו, היצרה של עבודה זרה, בואו נחליף אותו במשהו אחר, הוא יותר מדי קשה לבירור, היום אנחנו לא יודעים, כי אנחנו לא מכירים, כשאין יצרה, אדם רואה את הדבר קשטות הכי גדולה, אנחנו לא יכולים להבין מה זה, לעבוד עבודה זרה, להשתחבוד לאיזה פסל, למה אנחנו לא מבינים את זה? כי אין לנו את הדבר הזה, בגלל זה אנחנו לא מבינים את זה, אבל צריך לדעת, שיש יצרה על דבר מסוים, באותו רגע אדם מאבד את השכל לגמרי ופשוט ירוץ אחרי הדבר הזה. כי היצרה גורם לו לרוץ אחרי זה. לעתיד לבוא אנחנו נראה כל מיני שיגונות שהיום עוברים עלינו, לעתיד לבוא אנחנו נראה איזה שיגון זה בכלל, איך עשינו בכלל, איך עדפנו בכלל אחרי הדברים האלה. אחד הדברים, שמעתי מאחד הצדיקים שהוא אמר, שאחד הגילויים המועטים, כלומר אחוז קטן, מלהבין עד כמה היה חריף ועוצמתי, היצרה של עבודה זרה, זה היום אנחנו יכולים להתבונן שאדם קשור, מחובר מאוד עם סמים, ובאותו רגע שלא נותנים לו את הסמים. אבל לא אחד שמעשן פעם בשבוע, אחד שמשתמש בסמים קשים, ובכל יום, מה שנקרא מחור, ברגע שלא נותנים לו את הסמים, הוא יכול להשתגע. לכן זה גם קוראים למציאות הזאת, קריז, מה זה קריז? שיגעון. הוא משתגע שלא מקבל את הדבר הזה. זה, המציאות הזאת, זה אחוז, אולי אחוז מהיצרה של עבודה זרה. כל כך עוצמתי היה הדבר הזה. אז אנשי כנסת גדולה שראו את המציאות הזאת, הם החליטו שצריך לבטל את הדבר הזה. הם החליטו שחייבים לבטל את המציאות הזאת, ובאמת, ובשמיים הסכימו איתם, כי באמת התבטל היצרה של עבודה זרה, אמנם זה לא התבטל מיד, ולא בצורה מוחלטת, אבל העולם השתנה מאוד מאוד. זה אי אפשר לתאר איזה שינוי גדול התחיל לחול בעולם באותו רגע שהם ביטלו את זה. כל העולם התהפך לגמרי. אבל אז ירד הבחינה החדשה. הבחינה החדשה של היצרה ירדה לעולם, כי עכשיו בעצם צריך עבודה במסלול חדש, במישור חדש, בתחום חדש. אין ויתור על העבודה. גם אנשי כנסת גדולה בעצמם לא רצו שהקדוש ברוך הוא יוותר על העבודה. הצדיקים לא רוצים שיוותר לנו על העבודה, כי הם רואים, הם יודעים את הערך הגדול שיש לה. ואז השתנה המציאות לגמרי, ולמעשה ירד מציאות חדשה לעולם, שהמציאות הזאת התחילה אז, באותה תקופה, בתקופת אנשי כנסת גדולה, וזה היה לפני 2370 שנה, זה עד היום ועד ביאת משיח צדקנו. בכללות, המציאות החדשה נקראת יוון. כל התרבות היוונית, זה המציאות שמלווה אותנו. יוון הגשמית היום היא לא מעצמה,
בסך הכל היא הייתה 200 שנה מעצמה ששלטה כמעט על כל העולם, והיא כבר, אנחנו יודעים, היום זה מדינה שהיא לא משמעותית מצד הכוח שלה, אבל התרבות היוונית, כל העניין של, של תרבות יוון, למעשה מלווה אותנו עד היום. לכן, אנחנו יכולים לראות סימן לדבר, סימנים לדבר, אנחנו יכולים לראות שבעצם תרבות יוון נמצאת איתנו עד היום. עד היום היא נמצאת איתנו, התרבות יוון, בפועל בתוך החיים שלנו. עד כדי כך שיש מילים שאנחנו משתמשים בהם בשגרה יומיומית, ואנחנו לא יודעים בעצם שהמקור שלהם זה יוון. הדבר הבולט ביותר מה זה? ספורט, מה זה ספורט? חושבים שזה מילה מלשון הקודש, זה מילה עברית עתיקת יומין, חושבים, ברור שזה רגיל אצלנו, אבל ספורט זה ספרטה, זה היה, אתם נדבר על זה, זה היה אזור ביוון, ספרטה, אצטדיון, אקדמיה, אולימפיאדה, כל זה, זה הכל, זה הכל מושגים שבאים, שמלווים אותנו מתקופת יוון. לכן למעשה, יוון הגשמית התבטלה, הכוונה ירדה מאוד בכוחה, התרבות היוונית, היא מלווה אותנו לכל אורך ההיסטוריה. מה הבחינה של התרבות היוונית? שזה למעשה המציאות החדשה של היצר הרע. ביוון, יוון של אז, היו שלוש מחוזות. היו שלוש מחוזות, אתונה, מחוז אחד, מקדוניה, מחוז שני, וספרטה זה היה המחוז השלישי. כאשר כל מחוז יש לו את הבחינה שלו. הם למעשה היו שלוש מחוזות נפרדים, שבאותה תקופה הם התאחדו להיות עם אחד. ובעצם מי שייחד את אותם, והביא אותם להיות מעצמה מאוד גדולה בעולם, זה היה אלכסנדר מוקדון. לכן אלכסנדר מוקדון, מוקדון זה על שם המקום שהוא בא, ממוקדוניה. והוא בסך הכל מלך שש שנים, בשש שנים האלה, הוא הפך את יוון למעצמה הכי גדולה, הוא כבש את כל העולם, כל העולם של אז הוא כבש בשש שנים האלה. זה היו מהלכים לא טבעיים, זה היה ניצחונות, הכוח בכלל לא לפי סדר הטבע, תוך שש שנים הוא הפך אותם למעצמה מספר אחד בעולם. השלוש מחוזות האלה היו שונים מאוד במהותם, וזה כל הסוד של תרבות יוון. אתונה, מחוז אתונה, זה היה החכמים. כל חוכמת יוון זה יוצא מאתונה. לכן הגמרא מזכירה הרבה פעמים את המושג חכמי אתונה, סבי דבי אתונה, כי כל חוכמת הפילוסופיה, למעשה כל החוכמה והמחשבה המערבית, זה הכל מקורה בחוכמת יוון. מה ההבדל בין עם ישראל לבין יוון במשך 200 שנה היה מאבק ומלחמה תרבותית. בשלב מסוים, בזמן, במלך האחרון שלהם, אנטיוכוס, זה הפך להיות כבר מלחמה גשמית. אבל עד אז זה לא היה מלחמה גשמית, זה הייתה מלחמה תרבותית. ובאמת היוונים, שלא כמו הקודמים, לא כמו אמן, מה אמן רצה לעשות? להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. יוון, לא זה מה שרצו יוון. יוון זה, נהפוכו, הם כיבדו, העריכו את היהודים, אבל בתנאי אחד, תתנהגו כמונו. תקבלו על עצמכם את התרבות היוונית. זאת אומרת שפה המלחמה הייתה בעצם בין שתי תרבויות, בין התרבות של עם ישראל לבין תרבות של יוון. והשלוש מחוזות האלה מגלים לנו את השלוש נקודות העיקריות שבכל ההתמודדות ובכל המאבק בין עם ישראל לבין יוון. החכמים, חכמי אתונה, זה למעשה שמה, קודם כל הפילוסופיה. עכשיו בדרך כלל, רוב האנשים לא מכירים פילוסופיה, אין להם בעיה עם הפילוסופיה. הם לא קשורים איתה. אבל כדי לעורר את הכעס על חכמי יוון, נזכיר את אחד מהם. היה שם אריסטו, אפלטון, סוקרטס, אנחנו בדרך כלל לא יודעים מה, בכלל מה הם דיברו, אבל היה אחד שעד היום אנחנו כועסים עליו, כולנו כועסים עליו, קראו לו פיתגורס. הוא זה שהמציא את המשולש המעצבן, מכיתה A בעצם, אנחנו שומעים את השם משולש פיתגורס, אז זה המשולש הזה שהוא בנה, מה עכשיו הוא הלך לבנות על איזה, על משולש הוא בנה מרובם, מה יש לך? מה, תעזוב אותנו במנוחה, כולם זכור לא לטובה אצל כולנו, פיתגורס. הוא היה אחד מחכמי אתונה. הם פיתחו מאוד את ההנדסה, את המתמטיקה, בפרט את הפילוסופיה. ובאמת, לכאורה, אין דבר שלילי בזה שהם היו חכמים. אדרבה, חז"ל בעצמם אומרים, חוכמה בגויים תאמין. אם בן אדם, אם גוי ממציא דבר שהוא לתועלת הבני אדם, מה רע בזה? אחד ימציא לייזר, אין שום דבר רע בלייזר, הוא מרפא אנשים, אדרבה, ימציא מכוניות, אנחנו משתמשים בזה וכן הלאה. הנקודה של החוכמה, היסוד של חוכמת יוון,
זה לא היה עצם החוכמה שלהם, זה היה הרוח שבחוכמה שלהם. יש בחוכמה, החוכמה זה כוח מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לבני אדם. השאלה היא איך אנחנו משתמשים בחוכמה הזאת. ופה זה המלחמה בין חוכמת התורה לחוכמה יוונית. בנקודה הפנימית והעמוקה, לשם מה אתה לומד ומחכים, מה אתה רוצה להשיג ב, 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 בחוכמה. כל היסוד של התורה זה, שאנחנו לומדים תורה, לומדים ומתבוננים בדברים ומבינים דברים זה, כדי ללמוד איך אנחנו מקבלים את המלכות של הקדוש ברוך הוא יותר. כל מה שאנחנו לומדים זה לראות איך אנחנו בעצם מתחברים, מתקשרים עם הקדוש ברוך הוא יותר ויותר. למשל, שאדם לא לומד תורה, אז הוא לא בהכרח, בדרך כלל זה גם ככה, הוא לא יודע שמידת הכעס זה מידה לא טובה. אחרי שאדם מתחיל ללמוד תורה, פתאום הוא לומד, כעס זה מידה לא טובה, היא מרחיקה אותי מהקדוש ברוך הוא. אז אנחנו לומדים להבין מה הדברים שמרחיקים אותנו מהקדוש ברוך הוא, כדי לדעת איך להתמודד איתם, כמדוע, כי אנחנו מכוונים, הכוונה של התורה זה, שהתורה תחבר אותנו עם הקדוש ברוך הוא. כל העניין של חוכמת יוון, אז זה נקרא החוכמה החיצונית, זה חוכמה של פירוד. זה ללמד את האדם איך לעשות דברים, איך להבין דברים, איך להחכים, באופן כזה שאנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא. עכשיו, למה רוצים בעצם להיפרד מהקדוש ברוך הוא? מה הסיבה שיש כזה מהלך, רצון כזה, להחכים כדי לדעת איך להיפרד מהקדוש ברוך הוא? הסיבה היא, מכיוון שלמעשה בלב כל אדם, גם יהודי וגם גוי, יש רצון להיפרד מהקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים להילחם עם זה. הגויים לא יודעים שצריך להילחם בזה. ולמה רוצים להיפרד מהקדוש ברוך הוא? מה הוא מפריע לנו כל כך שחושבים איך להיפרד ממנו? פשוט מאוד, הנשמה יודעת שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו מוסר בדרך ארץ והתגברות על תאוות העולם הזה. בזה יש לנו בעיה עם הקדוש ברוך הוא. יהודי שיש לו יראת שמיים, קורא לו לפעמים שהוא ראה את אותה עוגת קצפת שהזכרנו בתחילת השיחה, שאותה עוגה ידועה שהגיעה מקונדטוריה באוסטריה, ועל העוגה הזאת נאמר, עין לא ראתה זולתך אלוקים סלע. לפעמים, הרבה פעמים אנחנו לא מרגישים עכשיו שאנחנו מי יודע מה רוצים אותה, אבל לפעמים קורה, מציאות, האדם מאוד מאוד רוצה את העוגה הזאת. היא נמצאת חצי מטר ממנו, הוא מאוד רוצה לאכול אותה, אבל אין לה הכשר. מה היהודי עושה במצב הזה? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, זה יכול להיות שיחת הנפש, זה לא חייב להיות בפה. בנפש, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? תראה, יש פה עוגה, אני מבין שאתה לא רוצה שאני אוכל אותה, כי אין לה הכשר. אתה יודע מה? בוא ניפגש עוד 10 דקות. בוא נעשה פירוד ל-10 דקות. 10 דקות אנחנו לא מכירים אחד את השני. אני אוכל את העוגה, אחר כך אני אראה כבר נסתדר אחר כך. סך הכל אתה מרחם, אנחנו הבנים שלך, נסתדר איתך. בן יודע לסמוך על האבא שלו. אבל ל-10 דקות הקרובות, אל תסתכל מה אני עושה. לא, אל תסתכל. אנחנו בפירוד, אין לנו קשר עכשיו. לא במערכת יחסים. מנתקים את היחסים ל-10 דקות. בעצם, כל הניתוק יחסים זה בגלל העוגת קצפת. זה הכל מתחיל מהעוגת קצפת. יש חוכמה להצדיק את זה, שבאמת ככה זה צריך להיות. זה נקרא חוכמת יוון. כל העניין של הפילוסופיה, התבוננות בדברים רוחניים, גבוהים, כי היה להם חוכמה, וגם הם קיבלו את זה מהתלמידים של ירמיהו הנביא, לכן הם באמת היו חכמים, אבל כל החוכמה שלהם זה לא לקבל על עצמם עבודה כנגד התאוות וכנגד המידות הרעות. נהפוך הוא. לא רק שלא צריך לעבוד כנגד זה, אם צריך גם נצדיק את זה. יש גם אפשר להצדיק את זה. תראה, נראה שיש הרבה שיטות בחוכמה איך להצדיק את הדבר הזה. לכן ההבדל המהותי בין התורה לבין החוכמה היוונית, זה לא בעצם החוכמה. כי אם החוכמה באה להועיל, אין בעיה. אנחנו גם, הלכה למעשה, אנחנו גם משתמשים בה בדברים שהחוכמה פיתחה. מדענים פיתחו מטוסים, פיתחו לייזרים וכן הלאה, מחשבים, אנחנו משתמשים בזה. אין בעיה בעצם החוכמה. הבעיה היא בנקודה העמוקה. האם אנחנו מחכימים כדי לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא יותר, או אם אנחנו מחכימים כדי למצוא שיטות איך להיפרד מהקדוש ברוך הוא. זה ההבדל, זה הנקודה הראשונה בהתמודדות, במלחמה הרוחנית. בינינו לבין יוון, זה בנקודת החוכמה. זה אתונה, זה אזור אתונה. אזור מוקדוניה, זה כבר היה אזור אחר. אזור אחר מאוד במהותו. זה שמה היו כל הלוחמים של יוון, כל הצבא. הגבורה של יוון זה באזור מוקדוניה. יש בירור בנקודה הזאת של מוקדוניה, של הגבורה. לכל אדם יש גבורה.
מה זה גבורה? זה כוחות הנפש. זה כל הרגשות בלב, וזה כל הכוחות, כוחות העשייה והגבורה שיש בלב האדם. הקדוש ברוך הוא ברא כל אדם עם כוחות של גבורה. ובאמת יש בזה דבר מאוד גדול בעניין של הגבורה. אבל מוקדוניה, מוקדון, זה התרבות היוונית, זה לעשות עם כוחות הגבורה מה שאנחנו רוצים לעשות. זאת אומרת שברגע שאדם לא משעבד את כוחותיו לתורה ולאמונה, אז מה שפועל בתוך האדם זה כל התאוות וכל השיגונות, בפרט בנקודה של הגבורה, הכעסים, ההקפדות. יש כזאת שיטה שאומרת ש אם מישהו מרגיז אותי אז אני יורה בו, או מניח לו מטען חבלה, או מקפיד עליו, כועס, רב, כל המחלוקות, כל זה נקרא גבורות לא מבוררות, גבורות שלא הולכות לצד הקדושה. השורש של כל הדרך הזאת, כל המהלך הזה, זה העניין של מוקדוניה. לכן אלכסנדר מוקדון, שהיה השורש של כל זה, המשמיים נתנו לו כוחות לא טבעיים לכבוש את העולם, כדי לגלות לנו בעצם את השורש הזה של, של, של הבירור הגבורה. ובאמת, גם בתורה, גם בדרך התורה, יש עניין גדול מאוד בעניין של הגבורות. מה ההבדל בין גבורו של מוקדוניה לבין הגבורות של התורה ושל הקדושה? ההבדל המהותי זה איך אנחנו משתמשים בכוחות הגבורה. התורה מלמדת אותנו שזה טוב שיש לנו גבורה, טוב שיש לנו כוח, אבל תשתמש בכל הכוחות הגבורה שיש בך, לעשות בעצם את רצון הקדוש ברוך הוא כמו שהוא מתגלה על ידי התורה והצדיקים. זה ההבדל המהותי. זה היה הבירור של שמואל הנביא. ששמואל הנביא בא להמליך את אחד מהבנים של ישי למלך, הוא לא ידע מי. הוא הולך לישי, הוא אמר לו, אחד מבניך יהיה מלך. שבעה בנים לא יצא השמן, השמן לא נשפך, זה לא המאם. כשהגיע דוד המלך, הגיע, ושמואל הנביא ראה אותו. מה הוא ראה? החזל אומרים, הוא נבעל. הוא אמר, אני רואה את עשיו, ראה אדמוני, מישהו כולו אש, כולו גבורות, כולו מלחמתיות. אמר, פחד שמואל הנביא פחד. הוא פחד שעכשיו עשיו בא, כי עשיו אדמוני, דוד אדמוני, הוא פחד שעשיו בא. הקדוש ברוך הוא ראה את הפחד של שמואל הנביא, מה הוא אמר לו? הוא ישב על הכיסא, הוא אמר לו, משיחי בא ואתה יושב, קום על רגליך, זה מלך המשיח עכשיו הגיע. אז שמואל הנביא התפלא. התפלא מהדבר הזה. איך זה יכול להיות? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, נכון שהוא אדמוני, אתה צודק, הוא כולו מלא גבורות, הוא כולו מלא אש, הוא אדמוני, אבל עם יפה עיניים. מה זה עם יפה עיניים? זה נקרא סוד בירור הגבורות. את כל הכוחות שיש לו, ויש לו כוחות עצומים, אבל את כל הכוחות שלו, הוא הכל לוקח את זה לתורה, לאמונה, לשמוע מה שהצדיקים והחכמים מלמדים אותו. זאת אומרת, לא הגבורות שולטים עליו, אלא הוא שולט על הגבורות. זה נקרא עם יפה עיניים. העיניים זה נקרא עיני העדה. זה החכמים, זה התורה. אז הקדוש ברוך אמר לו, למה הוא מלך המשיח? למה דוד המלך זה נקרא מלכה משיחה? כי הקדוש ברוך אמר לו, תדע לך, דוד הוא ישבד את כל כוחותיו אל התורה. זה הכוונה, הוא אדמוני אבל עם יפה עיניים. מוקדוניה זה בדיוק הפוך. זה כל העניין של לפרוק את כל היצרים ואת כל הגבורות, לפי רצונות הלב, ולא לא, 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 לא מתוך שיעבוד לאיזשהו משהו. כשאדם רוצה להרוג, הכעס בשלב מסוים, הכעס הופך להיות לרציחה, לרצון להרוג. זה השלבים. זה ככה זה הולך וזה מתפתח. אדם שלא עובד על הכעס, בסופו של דבר מגיע למצב שהוא רוצה להרוג מישהו. ואם הוא ימשיך עם זה, אז הוא בסוף גם יהרוג מישהו. אבל כשאדם, יש אנשים בעולם שפתאום מחליטים שהם רוצים להרוג הרבה אנשים. שיגענו, חס להם גבורות משוגעות לגמרי, רוצים להרוג הרבה אנשים. טוב, זה לא נעים, מה, סתם, מה, אני חיה, אני אלך, אני ארוג אנשים ככה בלי שום טעם? מה עושה החייל ממוקדון שרוצה להרוג הרבה אנשים? הוא בא לחכם מהתונה. הוא אומר לחכם מהתונה, תשמע, לי יש חשק להרוג, אני בא, אני רוצה להרוג. אתה יכול לפתח איזו שיטה של מחשבה, של פילוסופיה, של תיאוריה, או איזו אידיאולוגיה שתתיר לי את להרוג? החכם האתונה אומר למוקדון, אין שום דבר, אין שום בעיה. מיד אני מתיר לך את זה. אז היה, המעשה הזה למעשה נמצא בכל אחד מאיתנו, נמצא בכל עם, בכל העולם זה נמצא הדבר הזה. ניתן דוגמה לדבר. מי שיודע, שמכיר קצת את ההיסטוריה של אירופה, יודע שאחד האומות הכי תרבותיות זה היה גרמניה. הגרמנים, ממה שימה וזכרם, זה היה האומה הכי תרבותית בעולם.
מי שיודע, היה להם מוזיאונים וקונצרטים ומוזיקה וציירים, והייתה אומה גם מאוד נימוסית, מי שמכיר אותם, יש להם מאוד דרך ארץ. האומה התרבותית הזאת, יום אחד קיבלה, האמת הפנימית שלה התגלתה, והחליטו שהם רוצים להשמיד, היהודים מפריעים להם, זה הרציחה, להרוג. אבל איך הם יהרגו בני אדם? הם התרבותיים האלה יהרגו בני אדם? אז הם הלכו לחכם שמאתונה, אמרו לו, תראה, אנחנו רוצים להרוג את העם הזה, אבל זה לא תרבותי לעשות את זה. הוא אמר להם, תבואו מחר, הכל יסתדר. טוב, באו אליו מחר, למחרת, אמרו לו, נו, מה סידרת? אמר, תראו, להרוג בני אדם זה נורא והיום, זה מזעזע. אין שום היתר להרוג בני אדם. אנחנו אומה תרבותית, אנחנו לא הורגים בני אדם. היהודים הם לא בני אדם. פתרו את כל הבעיה. זה המוח של אתונה. המוח של אתונה זה להצדיק את כל השיגונות, את כל השיגונות שיש בתוך האדם, זה להצדיק את זה. ככה זה פועל. הגבורות של מוקדוניה, שזה הגבורות הפסולות, הולכות תמיד להתייעץ עם החכם של אתונה, תגיד לי, איך אני מצדיק עכשיו, איך אני מצדיק את כל השיגונות שלי? אני רוצה להרוג בני אדם. זה החכם מאתונה פותר את זה. והוא יודע, זה המלאכה שלו, לדעת לפתור טוב. עכשיו כמה, לפני שלוש שנים, כמה קבוצה של חולי נפש, שהחליטו שכל הרצון שלהם זה להוריד ראשים. טוב, הם חולי נפש, אבל לא עד כדי כך שלא יהיה להם שום סיבה. מה זאת אומרת? הלכו לחכם שלהם, אמרו לחכם שלהם, איך אנחנו רוצים להוריד ראשים, מה אנחנו עושים? אין שום בעיה. עכשיו יש לנו תיאוריה חדשה, אנחנו הולכים להשליט מדינה אסלאמית, אנחנו רק עובדים לפי חוקי האל. זה רק לפי חוקי האל. האל אומר לנו, האל אומר לנו שכל מי שלא יחייך אלינו ולא יכבד אותנו, יתבטל לנו לגמרי, יצטרף להיות חלק מאיתנו, האל אומר לנו להוריד לו את הראש. אנחנו בעלי האמונה הכי חזקה בעולם. שימו למה התהליך. הגבורות שבנפש, בתוך הלב, הולכות לשאול, הולכות להגיד לשכל, תשמע, תצדיק אותנו, תפתח לנו סיבות איך אנחנו צודקים. צריך לדעת, אמרנו דוגמאות, שתי דוגמאות כלליות את הדבר הזה, אבל צריך לדעת שבאמת, בכל אחד מאיתנו יש את הניסיון הזה. מתי יש לנו את הניסיון הזה? לפני כמה זמן הייתי באיזה בעיה של שלום בית, אז הבעל היה קצת כעסן, אז, אבל ברוך השם, הוא אדם ירא שמיים, לומד ומתבודד. אמרתי לו, תראה, אבל אתה יודע, רבנו אמר, עיקר התשובה, ישמע בזמנו ידידו ואשתו, לכבד את האישה, אתה כועס עליי יותר מדי. הוא ממש, תוך 4 דקות, אמר לי 13 סיבות הכי מוצדקות בעולם, למה פה הוא חייב לכעוס עליה. אמרתי לו, אבל מה אם ישמע בזמנו ידידו ואשתו? הוא אמר לי, התורה של רבנו זה אמת לאמיתה. זה באמת, תורה עבה, בעיקר התשובה, ישמע בזנו ואשתו, ידום ואשתוק, אבל תבין, ככה הוא אומר לי, תבין, שבכל כלל יש יוצא מן הכלל, אשתי זה יוצא מן הכלל, עליה לא נאמר ישמע בזנו ואשתוק, פה זה חיוב, אם אני לא יכעס ויקפיד ויצעק בבית, זה, אני אתן את הדיון הזה לעולם הבא. זה גם כן, בפרטיות, הכעסים שבלב הלכו לקבל הצדקה מהחכמה של אתונה שיושב בתוך הראש. זה השיתוף של המוח והלב. המוח שמצדיק את כל הכעסים, את כל ההקפדות, את כל השיגונות שבלב שלנו, זה החכם של אתונה. כל העניין של חכמי אתונה זה להתיר את התאוות, להתיר את השיגונות. ומי שמוציא את זה לפועל, זה החייל ממוקדוניה שיושב לנו בתוך הלב. אז אנחנו משתדלים להילחם בזה. אבל אנחנו רואים את זה לכל אורך ההיסטוריה, שתמיד יש מסעי הצלב, האינקוויזיציה, השואה, לכל דבר ודבר היה אין סוף הצדקות. הרצחו, שפכו דמים כמו נהרות, הכל בהצדקות. הכל היה, בעצם הם הרגישו שהם עושים את הדבר, הם סברו שהם עושים את הדבר הכי הכי נכון והכי אמיתי בעולם. לכן, הם לא יכולים בכלל לברר את זה. אבל אנחנו צריכים לדעת שבפרטות יש גם את זה אצלנו. ברוך השם, לא ללכת להרוג, אבל... אבל כמה פעמים הרצונות שבלב שלנו, שהם לא טובים, מקבלים, הלב, שולח שליח, יש לו דואר, שולח שליח אל המוח, אומר למוח, המוח תשמע, אני פה רוצה לחוס, אני רוצה להקפיד, אין לי חשק עכשיו להתנהג יפה פה, תן לי סיבות מוצדקות לזה, לא נעים לי לעשות זה בלי סיבות מוצדקות. תוך שעה, שעתיים, המוח מייצר את כל השיטות, ממציא את כל השיטות, יש פה אידיאולוגיה שלמה, הלב קיבל את זה. זה אתונה ומוקדוניה.
זה הבחינה של אתונה מוקדויה. ספרטה, זה כבר בחינה השלישית של יוון, זה הבחינה אחרת לגמרי. מי שיודע, למה אנחנו קוראים, המושג של ההתעמלות, הכל זה הולך על ספורט, זה הכל השם ספרטה, ידוע שהם למעשה היו היסוד לכל ענייני הספורט בעולם. ובאמת, בספורט גם אין בעיה. הנפוך הוא, הרמב״ם כותב, הרמב״ם היה רופא גדול, הוא אומר, נפש בריאה בגוף בריא. זה ידוע שספורט, התעמלות, זה יכול להיות דבר מאוד מאוד חיובי לאדם. מה היה הנקודה של השליליות בעניין של ספרטה? ובאמת לא הספורט, לא עצם הספורט. אצלהם זה היה נקודה אחרת. ספרטה זה היה הערצת הגוף. הם העריצו את הגוף. בשתי בחינות, כוח הגוף ויופי הגוף. אצלהם העבודה זרה שלהם היה להריץ את הגוף. כל האדם שהיה לו יותר שרירים, היה יותר יפה, אז הוא היה יותר מובחר. זה תרבות ספרטה. לכן, השליליות, הנקודת השקר שיש בספרטה, זה לא עצם הספורט. האדם רץ, אדם מתעמל, אין בזה בעיה. אתה מכוון, אדרבה, אתה רוצה שיהיה לך גוף חזק כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא יותר, זה דבר חיובי מאוד. העניין של ספרטה זה היה להפוך את הגוף לעבודה זרה. צריך לדעת, זה כוח גדול מאוד. העניין של ספרטה זה כוח מאוד גדול מאוד, אבל אם אדם יש לו, אם נזכה, כל אחד מאיתנו נזכה 3.5 דקות יישוב הדעת ביום, אנחנו נראה שאין שטות יותר גדולה מזאת. זה השטות הכי גדולה הדבר הזה. אדם, מלך היופי, מלכת היופי, שימו לב, כמעט כל כדור הארץ רק מדבר על הנקודה הזאת. הכל הולך לזה. זה לא סתם קוראים לזה מלך ומלכה. זה באמת להמליך. זה באמת, יש פה המלכה, ממליכים. את מה ממליכים? ממליכים פה את שקר תרבות הגוף. כתוב, הזוהר הקדוש, פרשת קדושים, שם הזוהר מספר שפעם רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו הלכו בעיר וראו נשים שפירן, נשים יפות. רבי שמעון רצה לעורר את התלמידים שלו שישמרו את עצמם. מה הוא אמר להם, רבי שמעון? לכאורה, מה היה צריך להגיד להם? בפשטות הוא מזהיר אותם על שמירת עיניים, צריך להגיד להם, ולא תטורו. אבל רבי שמעון לא אמר להם את זה. מה הוא אמר להם? אל תפנו אל האלילים. תדעו לכם, יש פה עבודה זרה. עבודה זרה זה רוח שקרית. שהוא רוח שקרית, היא מאוד חזקה, היא מאוד עוצמתית, שהיא באה אל האדם, והיא הופכת למעשה את הדבר שהוא יכול להיות הכי שטות בעולם, היא הופכת אותו לערך עליון. פתאום הופכת אותו לעבודה זרה. למה אנחנו אומרים את זה? אנחנו רואים כל העולם מלא, בפרט בדור שלנו, מהערצת הגוף בצורה, היום זה כבר מטורפת אפשר להגיד. זה אנשים ממש, מהבוקר עד הערב רק חולמים, מדברים, כל כדור הארץ, למה הוא מסתובב סביב הציר שלו? התאווה ידועה מסובבת אותו סביב הציר שלו. אין מנוחה בכדור הארץ. כל הכדור הזה מסתובב סביב הדבר הזה. אם בן אדם עושה 3.5 דקות של יישוב הדעת ביום, אומר רגע, בסדר, יש רצונות, יש צורך, יש תאוות, אבל בוא נתמודד איתם, בוא נשתדל לראות איך מוצאים פה איזה יישוב הדעת בדבר הזה. למה? תחשוב, מה אתה מעריץ? אתה מעריץ גוף. תחשוב, לך עם הגוף הזה 50 שנה קדימה. אם יזכה להיות פה בעולם הזה, אז במקרה הטוב הוא ילך על מקל, כפוף כולו, מקומת כולו. אם לא, אולי תאילנדי אחד יוליך אותו עם איזה עגלה, ויוציא אותו פעם ביום לשמש, לצבור אוטובוסים שעוברים בתחנה. מה אתה מעריץ? אתה לא רואה את השטות שיש בדבר הזה? אבל אנחנו יודעים כולנו, שנח הרוח השטות הזאת עלינו, והוא אחר מחפר אבון מה שקורה באותו רגע. האדם הופך את זה לעבודה זרה. אם נתבונן, באותו רגע כל העניין, רוח, נשמה, רגשות, מחשבות, אין כלום, רק הגוף. זה הערצה כזאת לגוף, אנחנו רואים שזה רוח שגעונית, כי זה יורד על האדם, זה תופס את האדם, יש לא הרבה בדור שלנו, אבל שמעתי שיש איזה מניין, מנסים לראות איך אפשר לעזור להם, שככה שמעתי, אני לא מכיר איזה אישית, פעם קראתי איזה מאמר של מחקר הזה, שיש 10 אנשים בדור הזה, שברגע שהם פותחים את העיניים בבוקר, עד הרגע שהם הולכים לישון, לא מפסיקים לחשוב על זה. לא יודע אם יצא לכם להתקל בתופעה הזאת, כל היום רק חושבים על הדבר הזה. זה די נדיר בדור שלנו, אבל זה קיים, זה מציאות קיימת. זה השורש של ספרטה. זה רוח דמיונית. כי באמת זה רוח דמיונית. אם אדם מתבונן בסופו של דבר, מה יש פה בכל העניין הזה? שטות הכי גדולה יש בזה. מה שצריך בקדושה, בבית, והכל יש, התורה מלמדת אותנו. אבל השיגעון הזה, איך מישהו אמר לי לפני כמה שבועות,
אמר לי שיש לו יצר רק כזה, שהוא חושב, הוא אומר, אני הולך ברחוב, ואני חושב שכל 100 מטר יעצור אותי איזה שוטר, פקח, ויבקש ממני דוח על כל מי שהלך על, על המדרכה בכל 100 מטרים האחרונים. ואם אני אהיה איזה דמות אחת שאני לא יודע להגיד לו, שהיא הלכה שמה, אני אענש על זה. אז הוא אומר, לכן אני דואג לראות כל דבר ודבר שהולך ברחוב. בבדיחות הוא אמר את הדבר הזה. זה איזה יצרה משגע אותו בדבר הזה. כאילו אנחנו חייבים לראות כל תנועה ברחוב. אם נפסיד תנועה אחת ברחוב, לא ניתן את הדין הזה בעולם הזה ובעולם הבא. ככה אדם מסתובב עם כזה הרגשה. כל זה הנקודה של ספרטה, זה הרצת הגוף. זה כל, כל זה זה העניין של התאוות. אז השלוש נקודות, עם השלוש נקודות האלה תמיד אנחנו מתמודדים איתם. לכן אמרנו שזה המציאות מבניין בית המקדש השני, עד שיבוא משיח צדקנו, תמיד יש לנו בירור של השלוש נקודות האלה. חוכמת יוון זה חוכמה, השורש שלה זה עניין הפירוד, מוקדוניה זה הגבורות, הגבורות של כעסים, הקפדות, שזה מגיע עד כדי, עד נקודה של רציחה, שוב זה פירוד מהאמת, והספרטה זה הנקודה של עומק התאוות הגשמיות של העולם הזה, שאדם מתמכר להם כפשוטו, זה עבודה זרה שאדם יכול להתמכר מהם כפשוטו. כנגד זה, יש את התורה מלמדת אותנו, חוכמת התורה מלמדת אותנו, כל העניין של חוכמת התורה הזה, עיקר החוכמה זה איך אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה שנלמד על ידה להתחבר איתו. זה העיקר המהות של כל העניין של לימוד התורה. הנקודה השנייה זה הגבורות שבלב, איך אנחנו זוכים לקחת את כל הגבורות שיש לנו בלב ולשעבד אותם לקדושה. אז אמרנו קודם, אדמונים יפה עיניים, התורה והצדיקים מלמדים אותנו. דבר נוסף זה, למעשה חז"ל אומרים לנו בפירוש, מהי הגבורה האמיתית? איזהו הגיבור הכובש את יצרו. צריך לקחת את כל הכוחות של הלב למלחמה, להתמודדות. ואנחנו יודעים, כולנו יודעים עד כמה זה קשה דווקא בדורות שלנו. והנקודה האחרונה הזה, זה התאוות הגשמיות, זה העניין של ספרטה. זה תרבות הגוף, אבל זה בכללות, זה התאוות הגשמיות. גם בזה יש עבודה, בקדושה יש עבודה גבוהה מאוד. יש תאוות שבקדושה, ואדרבה, זה נקרא לקדש את החומר. יש לנו, בכמה מקרים אנחנו יכולים לראות דוגמאות, איך שיש לנו מצווה לתאווה, מצווה להתאוות. דוגמה, זה דוגמה ידועה, שבערב שבת כתוב בגמרא, בשולחן ערוך, למעט באכילה. מה הסיבה שיש עניין למעט באכילה ערב שבת, זה יום שישי, מה הסיבה? כתוב בשולחן ערוך, כדי להיכנס תאב לשבת. זאת אומרת, יש עניין שאדם יהיה לו תאוות אכילה בשבת. כמובן, גם זה במידה הנכונה שלה, אבל זה הלשון של חז"ל, שאדם צריך למעט באכילה כדי להיכנס תאב. למעשה מציאות, קדושת האכילה של שבת זה שאדם יבוא עם רצון לאכול. לכן צריך למעט באכילה לפני שבת. זה דוגמה שגם בתאוות הגשמיות יש עבודה רוחנית. רק זה התורה והצדיקים מלמדים אותנו איך להשתמש בתאוות הגשמיות שיהיו כולם לצד הקדושה. מה שאמרנו זה דוגמה אחת. ובאמת כשזוכים לעלות את זה ולתקן את זה, יש בזה מעלה מאוד מאוד גדולה. קצת זה נקודה, מה שנגיד עכשיו, זה נקודה מאוד מאוד עמוקה, שזה בעצם סוד כל הירידה של הנשמה לעולם הזה. הנשמה מצד עצמה יכולה להשיג אהבת השם, יכולה להשיג, יש בה רצונות להתקרב לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ברא בתוכנו עוד חלק, שזה כל, אנחנו מקבלים אותו רק כשאנחנו באים לעולם הזה, שהוא נקרא נפש בהמית. הנפש הבהמית היא בעייתית, היא עושה לנו את כל הבעיות בחיים, כמעט כל הבעיות של, בחיים יש לנו מהנפש הבהמית. מדוע? כי לנפש הבהמית יש תוקף גדול מאוד, יש לה עוצמה של רצונות מאוד מאוד חזקה. בהתחלה יצר האדם רע מנעוריו, לכן בהתחלה אנחנו מרגישים הנפש הבהמית קודם כל מושכת אותנו אל העולם הזה. תראו ילדים קטנים, כל היום הם מסתובבים, מתי הם יקבלו שוקולד, מתי יקבלו סוכריה. זה, הם, ככל שמחכימים, אז הם מחכימים, אני מקווה, גיל 3, 4, 5, 6. בגיל הזה, זה רק איפה הם ישיגו.
רגע, עכשיו נולדת, באת לעולם, כבר אתה רוצה שוקולד, כל היום שוקולד, סוכריות, וואה. מה, למה? יצר האדם רע מנעוריו. יש תוקף גדול מאוד של רצונות בנפש הבהמית. כשאנחנו זוכים להעלות את הנפש הבהמית, מה זה לקדש את הנפש הבהמית? אנחנו זוכים להעלות אותה אל הרוחניות. זה נקרא להלביש, להלביש את הנפש הבהמית על הרוחניות, זה במשל הגוף, זה להעלות את הרגליים אל החזה, להעלות את הרגליים אל הלב. ואז באמת הנשמה מקבלת רווח גדול מאוד מזה. מדוע? כי מקבלת תוספת של רצונות, של אהבה, של קדושה בלב מאוד מאוד גבוהה דווקא מעליה מהנפש הבהמית. כי יש כוחות ורצונות בנפש הבהמית שאין בנשמה. ברגע שאנחנו מקדשים, מעלים את הנפש הבהמית אל הנשמה, אל הלב, האדם מקבל פה תוספות מאוד גדולות בזכות החיבור והקישור הזה. לכן, כל הירידה שלנו לעולם הזה, זה להעלות את הנפש הבהמית אל הלב, אל המדרגה של הרוח, ואז האדם בעצם, זה כל השכר של האדם לעתיד לבוא. בשבוע שעבר הזכרנו, שזה מה שכתוב בפרשה שקראנו בשבת, וישא יעקב את רגליו וילך ארצה בני קדם, שיעקב ידע הולך לעבודה גדולה מאוד. אז לכן התורה מגלה לנו איך הוא הלך לשם, וישא יעקב את רגליו, זה לא הולך על העניין של ההליכה. למה? כי כתוב מיד, וישא יעקב את רגליו וילך. אז מספיק שיהיה כתוב, וילך ארצה בני קדם. למה כתוב וישא יעקב את רגליו? כתוב בספרים הקדושים שהתורה רמזה לנו את גודל המעלה של יעקב אבינו. שהוא הלך לארצה בני קדם, מה הוא עשה, מה הוא זכה קודם לכן? להעלות את כל הרגלין שלו, כל הבחינה של הנפש הבהמית, אל הלב. וזה הסוד של וישא יעקב את רגליו. שירים את רגליו אל הלב שלו. אז זה העבודה שלנו בעולם הזה. אז זה השלוש בחינות האלה. עכשיו נתבונן בכל זה מכיוון קצת נוסף. רבנו, יש שיחה שרבנו אמר, שכל מה שאני גיליתי לכם, זה מהתורה של המילים. אבל יש לי תורה של אותיות, ועדיין לא התחלתי לגלות אותה כלל. כשרבנו אמר את זה, מה הוא התכוון? מה הכוונה תורת האותיות? למעשה, זה מובא כבר לפני רבנו, מובא בזוהר הקדוש, שהזוהר התחיל קצת לגלות את הדבר הזה, ואחר כך, עם הדורות, עוד ועוד הצדיקים גילו לנו. שמלבד, אנחנו לומדים תורה של מילים. הכוונה, מילים, עושים משפטים, מאמר, פסוקים, משנה וכן הלאה, אז אנחנו מבינים את הרעיון. אבל כל הלימוד שלנו הוא בעצם דרך מילים. זה לא דרך אותיות, שאות בפני עצמה אין לה משמעות, לפי איך שאנחנו לומדים תורה. רק שיש מילים ומצטרפות ביחד, אז אנחנו לומדים חוכמה חדשה, הבנה חדשה, הלכה חדשה וכן הלאה. אבל יש תורה שתתגלה לעתיד לבוא, זה נקרא תורה של האותיות. מה זה התורה של האותיות? שכל אות ואות בלשון הקודש, אנחנו, שיבוא משיח צדקנו, אז הסדר יהיה ככה. האלף שנים הראשונות, אנחנו נלמד, יש סדרת שיעורים של המשיח, פעמיים בשבוע, רק את האות א' הוא ילמד אותנו, אלף שנה. אחרי אלף שנה נעבור לאות ב'. אחר כך נעבור, אז יש לנו כבר 22 אלף שנה מה לעשות, ללמוד את האלף ב'. לכן תמיד מתחילים מהאלף ב'. אנחנו יבוא משיח, נתחיל ללמוד את האלף ב', כמו שהיינו בכיתה א'. עכשיו אנחנו חוזרים לכיתה א' של ימות המשיח. אבל כל זה, כל ה-22 אלף שנים הראשונות, זה רק לימוד א' ב' בכיתה א'. אחר כך נעבור לעוד 22 אלף שנים כדי ללמוד את זה בכיתה ב'. וכן הלאה וכן הלאה עד אין סוף. שאנחנו בכלל לא יכולים אפילו להתבונן ולהבין עד איכן הדברים מגיעים. שבעוד אחת, עוד אחת, מדוע זה כך? מובא יסוד שמובא הרבה בספרים הקדושים. יש הבדל מאוד מהותי בין הלשון, השפה שלנו, לבין כל השפות בעולם. הלשון שלנו נקרא לשון הקודש. כל השפות בעולם נקראים שפות הסכמיות. כוונה, אומה, במשך דורות, שנים, פיתחה השפה. זה הסכמה, זה הסכם. הלשון שלנו, מה המקור שלה? אברהם התחיל לדבר איתה, איפה זה התחיל בדיוק? באיזה שפה דיבר אברהם? יותר מזה, בוא נלך אחורה, נתנוח. לפני זה, אדם הראשון. הוא דיבר עם חווה, רואים את זה שהוא דיבר עם חווה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, כבר רבתי איתה, עכשיו, לפני שאתה בראת אותה, כבר יש לנו מריבה, יש שם מכות, בעיות של שלום בית, זה היה מאוד בעייתי. איזה שפה הם דיברו? זה כתוב, זה כתוב בגמרא ובעוד הרבה מקומות, זה לשון הקודש, מיד כל העולם דיבר בלשון הקודש, למעשה
1656 שנה, לא היו שתי שפות בעולם, היה רק שפה אחת, רק לשון הקודש. מתי התחילו השפות בעולם? בדור ההפלגה. זה העניין של בבל, שבלבל את האומות, בלל את השפות, אז נוצרו כל השפות. עד דור ההפלגה, למעשה כולם דיברו רק בלשון הקודש. למה דווקא בלשון הקודש? אומרים חז"ל, כתוב בתורה, ויאמר אלוקים יהי אור. אז הקדוש ברוך הוא אמר, יהי אור. שואלים באיזה שפה, באיזה שפה הוא דיבר? צרפתית, ספרדית, אנגלית, באיזה שפה? בלשון הקודש. בלשון הקודש נברא העולם. כשהקדוש ברוך הוא אמר ויהי אור, זה כמו שאנחנו אומרים ויהי אור. בדיוק אותו דבר. לכן, לשון הקודש, השפה שלנו, זה בעצם שפה אלוקית. זה לא שפה אנושית. זה ההבדל בין לשון הקודש לכל השפות שבעולם. לפני כמה שבועות הזכרנו, בשם, כמה, זה מובא בכמה ספרים, החתם סופר מביא את זה, אומר דבר נפלא מאוד על הדבר הזה. אומר, אם תיקח תינוק, הלכה למעשה לא נעשה את זה, כי זה אכזריות, אבל במחשבה, אם ניקח תינוק ונסגור את התינוק הזה 7 שנים בתוך חדר, והוא לא ישמע שום דיבור, רק נשים לו מוזיקה, ניתן לו אוכל. זהו. זה, הוא לא שומע שום דיבור, שום מילה, שום עוד, שום דבר, הוא לא שומע 7 שנים. אחרי 7 שנים פותחים לו את הדלת, אומרים לו, טוב, תצא. אני יוצא החוצה. מה יהיה איתו? אומר, החתם סופר דבר פלא. הוא ידבר בלשון הקודש. הוא יודע לבד את השפה. איך הוא יודע? אומר, החתם סופר, הוא מביא את זה בשם כמה ספרים. אומר, השפה, מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, גם את הנשמה שלנו, הוא ברא בלשון הקודש. לשון הקודש חקוק בנשמתנו. לכן, אנחנו, גם אם לא ילמדו אותנו, נדע את הלשון הקודש ממילא, כי זה הנשמה שלנו, פשוט תתחיל להעיר ולהתגלות בתוכנו. אז על זה אמרנו קצת הקדמה קצרה על הנושא הזה, לכן יש תורה כל כך עמוקה בכל אות ואות. אנחנו נגיד עכשיו כמה אותיות בקצרה, נגיד כמה אותיות בקצרה. הכוח המחשבה שבאדם נרמז באות יוד. זה אפשר לראות את זה בכמה כיוונים, כגון שם הוויה, יוד כי וו כי, היוד כידוע זה החוכמה, אחר כך מרמזת על בחינה אחרת במחשבה שנקראת בינה, אבל היוד מרמזת על עניין החוכמה. גם רש"י מביא, אז ישיר משה, היוד נאמר על שם המחשבה והחוכמה. אז לכן האות יוד, מכמה כיוונים אפשר לראות, זה מרמז על עניין החוכמה, כוח המחשבה שבאדם. האות וו, כנגד זה, כתוב בזוהר הקדוש, הזוהר אומר, מה היא וו? יודה אריכתה. מה הוו? הזוהר מגלה לנו סוד. מה זה, מה זה הוו? תיקח את הרגל של היוד, תאריך את זה, וזה יהיה לך וו. לכאורה לא מובן הזוהר. זה סוד? כל אחד יודע, כל אחד מבין, אני אקח יוד, אני אריך לה את הרגל, אני אקבל וו. מה הזוהר צריך לבוא ולהגיד לי, וו זה יודה אריכתה. אבל הזוהר כמובן דיבר פה על דברים מאוד עמוקים. אומר הזוהר, הוא מגלה לנו יסוד וסוד. אומר הזוהר הקדוש, תדע לך מה זה וו? מה זה וו? וו זה להמשיך את היוד. איפה היוד נמצאת? זה כוח המחשבה. להאריך את הרגל שלו. לאן להאריך את הרגל שלו? עד ללב. זה כל הסוד של הוו זה כוחות הלב. יש קשר בין, זה הזוהר מגלה, הוא אומר, וו זה יוד האריכתה, הזוהר גילה לנו דבר מאוד עמוק. המחשבה מפעילה את הלב. או אפשר גם לעלות מהוו למטה למעלה, מהלב אל המוח או מהמוח אל הלב. יש קשר וחיבור בין כוחות המחשבה לבין כוחות הלב. זה מה שהזכרנו קודם, שכשהלב רוצה לכעוס, להרוג מישהו, הוא בא אל המחשבה, עכשיו אנחנו מבינים למה, כי יש קשר גדול ביניהם. אז הלב בא למוח ואומר למוח, תמציא לי עכשיו תיאוריות, פתח לי תיאוריות, בשביל זה נבראת, אתה נבראת בשביל להצדיק את כל הרצונות שלי. אני כועס על פלוני, כועס על קבוצה שלמה, בוא תצדיק לי עכשיו את כל הזה, אני רוצה ללכת לרודב את הראש. אין בעיה, המוח אומר לו, תשמע, מה אתה רוצה להוריד להם את הראש? תבוא מחר בבוקר, אני אבנה תיאוריה שלמה, מדינה מוסלמית, זה חוקי האסלאם, חייבים להשליט אותם בכל העולם. ברור השם, הלב קיבל בבוקר את כל התשובות מהמוח, והוא שלם עם עצמו. זהו, עכשיו יש חיוב גמור להוריד ראשים. זה הסוד שנקרא וו יהודה אריכתה. זה החיבור בין המוח ללב. עוד כתוב בספרים הקדושים, שיש אות שהיא מרמזת על בעייתיות גדולה מאוד. זה האות שמרמזת על כל הירידות לבחינת התאוות החזקות של העולם הזה, להסתרות של העולם הזה. מה זה האות הזאת שמרמזת על כל זה? מה זה יכול להיות? האות שיורדת מתחת לשורה, זה הנון הסופית. הנון הסופית היא מרמזת על כל הבחינה הזאת, למה?
לכן היא יורדת מתחת לשורה, מתחת לגדר האדם. היא נרסת מתחת לאדם יש את הבהמה. הבהמה בסדר, איכות הבריאה נמצא מתחת לאדם. הנון הסופית מרמזת על העין הזה שהאדם ירד לבחינת הבהמה. ולכן זה מרמז על הנפש הבהמית, הנון. עכשיו נראה דבר נפלא. היוד זה החוכמה, הוו זה הכוחות שבלב, הנון זה התאוות, ביחד מה זה יוצא? יוון. זה כל הסוד של יוון. בתוך האותיות נרמז כל הבחינות האלה, כל הבחינות של יוון נרמזים בתוך האותיות של המילה עצמה. אבל מכיוון שכתוב, זה לעומת זה עשה אלוקים, אז כנגד כל דבר שבצד הלא טוב, יש כנגד זה בקדושה. אז אנחנו צריכים למצוא מה הסוד של יוד ואבנון בקדושה. מה זה כנגד זה בקדושה? זה כתוב בשיר השירים, יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה, השמיעי נתקולך והרי נתמרך. זה סוד היונה. ישראל נמשנו ליונה. יש יון, יש יונה. זה בדיוק אותם אותיות. גם היונה זה יוון. מה זה היה האחרונה? זה סוד השכינה. שלקחנו את המוח, את הלב ואת הכבד, את השלוש חלקים האלה, וחיברנו את זה עם השכינה שזה האות A. לכן קיבלנו את היונה, או את היון, את היונה. אז הבחינה שבקדושה זה יונתי בחגבי הסלע, הבחינה שבצד השני זה יוון. כל המלחמה בין עם ישראל זה המלחמה עם איזה אותיות אנחנו מאירים בתוכנו. האם אותיות יוון או אותיות יון או יונה אנחנו מאירים בתוכנו. זה כל הבירור. עכשיו נגיד בזה עוד נקודה אחת. חז"ל גילו לנו שיש מושג כזה שנקרא ירידת הדורות. יש כזה דבר. מה עומק דברי חז"ל שהם לימדו אותנו שיש כזה דבר שנקרא ירידת הדורות? מה זה ירידת הדורות? אנחנו אשמים בזה. מי עשה שיהיה ירידת הדורות? למעשה ירידת הדורות זה הנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה לא אנחנו עשינו את זה. אנחנו רק צריכים לעשות את שלנו בכל מקום שישימו אותנו. אבל באמת המושג ירידת הדורות זה לימוד, רמז ולימוד על הנהגה של הקדוש ברוך הוא, הנהגה האלוקית של כל הדורות. מה הרמז בזה? מה הלימוד בדבר הזה? שהדורות, בכללות, כל מה שאנחנו צריכים לברר מבית המקדש השני, עד שיבוא משיח צדקנו, אנחנו צריכים לברר את יוון. הכוונה לברר את הרע שיש ביוון ולהחזיר אותו לטוב. בהתחלה זה החוכמה היוונית, להעביר את זה לקדושה. אחר כך הגבורות שבלב, להביא את זה לקדושה. אחר כך את הנון הסופית, להחזיר את זה לקדושה. ירידת הדורות מלמדת אותנו, שמאז שבנו את בית המקדש השני, עם ישראל יורד בבירורים של קליפת יוון. פירוש הדבר, בהתחלה, בערך 400 ועוד 200-300, בערך 700 שנה הראשונים, אחרי שבנו את בית המקדש הראשון, השני, עיקר העבודה, לא כל העבודה, עיקר העבודה היה בבירור היוד. היוד. לכן, איפה אנחנו רואים את זה בהיסטוריה? בתקופה הזאת, בית המקדש השני ואחריו, מה התגלה בעם ישראל? כל התורה שבעל פה התגלתה. המשנה, הגמרא, המדרשים, הברייתות, הזוהר הקדוש, כל זה בעצם גילויים, מתי זה היה? ב-700 שנה הראשונים, אחרי חורבן בית המקדש, מבניין בית המקדש, ב-700 שנה. מדוע כל כך התגלתה? בבית ראשון בכלל לא היית כל כך הרבה תורה שבעל פה. לא למדו. היה רוח הקודש, נביאים, תורה שבכתב. לא היה בכלל תורה שבעל פה. היה, כמובן, מעט היה, אבל לא בכזה גילוי, לא בכזה היקפים וכאלה עומקים. מדוע התגלתה התורה שבעל פה בתקופה הזאת? כי אז מתגלית הפילוסופיה היוונית בכל עוצמתה, לכן כנגד זה בקדושה, מה מתגלית? התורה שבעל פה. העיקר הבירור ב-700 שנה האלה היה בעצם הבירור, זה נקרא דורות התנאים והמוראים. כל התורה שבעל פה יורדת ומתגלית בעולם. לכן זה הבירור של היוד, חוכמת יוון, הפילוסופיה כנגד התורה שבעל פה. לאחר מכן, אחרי 700 שנה, עד לפני כמה עשרות שנים, בערך 50-100 שנה, תכף נראה את הדיוק של זה, ירדו מהיוד לבירור הוו. מה אנחנו רואים? ההיסטוריה של עם ישראל באותה תקופה, גלות מאוד מאוד קשה, הרבה מלחמות, הרבה איסורים, אנחנו רואים את הוו של יוון מאוד מתגברת, אז היה מסעי הצלב, אחר כך האינקוויזיציה, עד השואה, אנחנו רואים נערות של דם נשפחו בעם ישראל. כל זה, מדוע? מתעורר הוו
של של יוון, שזה בעצם הגבורות של רציחה, של כעס, מתעורר בעולם, אנחנו צריכים להחזיק, להתאמץ, להחזיק מעמד כנגד זה. זה היה בירור של אביו. בערך, יש פה קצת מקום להתבונן ולעיין בזה, כי זה היה תהליך, אבל בעיקר זה קרה למעשה בזמן מלחמת העולם השנייה, בשואה. אז מי שקצת התבונן פעם, למד קצת את התהליכים ההיסטוריים, צריך לדעת, העולם השתנה במאות שנים במלחמה הזאת. הייתה מציאות. פעם שמעתי מהרב ברלנד שליטה שהוא אמר שהעולם ירד במלחמת העולם השנייה ב-500 שנה. ועכשיו זה כל שנה זה יורד עוד ועוד. למעשה המעבר זה לא רק, אבל בעיקר, בין אביו לנון זה קרה במלחמת העולם השנייה. מי שיכול לראות תמונות, גם של גויים, מלפני המלחמה, אין כזה דבר שנקרא פריצות. אצל הגויים אתה לא מוצא פריצות. אתה רואה אותם לבושים במערכות של בגדים. וזה אי אפשר לראות, בקושי רואים את הפנים, זה, כל המציאות הייתה שונה לגמרי, היה הרבה יותר עניין של הצניעות, של הענווה בתוך הבית, בכל העולם, גם אצל גויים היה מציאות אחרת לגמרי. מדוע? כי העולם בירר את אביו, לא בירר את הנון הסופית. כשהגיע הזמן משמיים לברר את הנון הסופית, עבר תהליך, ותוך כמה שנים אנחנו רואים, עכשיו זה רק הולך ומתעצם, הכל מתעצם, הכל יורד לבירור הנון הסופית. מה זה בירור הנון הסופית? עומק התאוות הגשמיות. פה אין שום חשבון. אפילו אני זוכר, לפני שנים שהייתי צעיר, אם מישהו היה רוצה לראות תמונה לא צנועה, היה צריך לעשות מסירות נפש. זה לא היה דבר פשוט. זה היה דבר פשוט. זה היה אולי איזה שתי חנויות בתל אביב, וזה לא היה נעים ללכת לשם, בפרט לא לבחורים צעירים, כל אחד רואה. אני זוכר שהיום מספרים לי שהלכו לשם, אז אמרו, אתה יודע כמה, התחבו כמו מתחבים מאיזה בולשת. ככה נכנסו לתוך החנות הזאת מרוב בושה. שימו לב, זה בסך הכל לפני כמה עשרות שנים. זה לא יומן היום. היום זה, לכן, אמרתי למישהו, שיכול להיות הסיבה שקוראים לאייפון, כל פעם דור אחד, דור שתיים, זה להגיד לנו שכל אייפון זה דור חדש. היום אנחנו בשנה אחת יורדים דור שלם. זה הירידה בנון הסופית, הנון הסופית בסוף זה העקביים, זה העקבית הדמשיכה, זה סוף הבירורים, סוף הבירורים זה שהשקר יהיה בשיא עוצמתו, אין שום חשבון, אין שום גבולות, ליצרים אין שום גבולות, מי שהיום רק רוצה להגיד, לדבר על צניעות, על איזה גדר, על זה, בתרבות שלנו היום הוא נראה פושע, הוא נקרא ממש פושע. זה מישהו דיבר, זה אישיות דתית, לא זוכר בדיוק את הפרטים, הוא דיבר משהו כנגד מצד הגאווה. אז סיפרו לי כל התקשורת, כל התרבות של ישראל קמה וצעקה, איך הוא מעיז להגיד את זה? מה אתה, הלכו, אתם משתגעתם? בן אדם מסכן, יש לו איזה בעיה נפשית, אתה הופך את זה לדגל התרבות שלך? אתה עושה מזה מצדי גאווה? תעזור לו, תפל בו. לא משנה מה. לפחות שבן אדם הגיע לשם, לפחות תשאיר את זה בדלת אמות שלך. היום שימו לב, זה נקרא חוצפת יסגי. זה בדיוק הפוך. זה הופך להיות מי שידבר על, כל המלחמה פה זה המלחמה על המושג של לעשות גדרים. גדרים לתאוות. היום נלחמים במסירות נפש, כל התקשורת, התרבות, הכל נלחמים במסירות נפש, שלא יהיה אפילו מחשבה, זה ממש כפירה לעשות איזה גדר לצניעות. זה ממש, אתה רוצה לעשות גדר לתאוות? זה נקרא, אתה נקרא היום פושע הכי גדול במדינת ישראל. זה כולם יצאו נגדך בריש. הרי, לפני כמה חודשים, יצא לדבר עם קרובת משפחה שלי, אישה מבוגרת. והיא לא שומרת תורה מצוות, במעולם היא לא שומרת תורה מצוות. אז תוך כדי השיחה היא אומרת לי, תשמע, מה שקורה היום זה מזעזע. היא מבוגרת, היא לא מצד התורה, מצד בן אדם, היא הכירה את הדור הקודם. היא אומרת, אני לא יכולה להבין, מה, הם השתגעו? דיברתי כאלה דיבורים. אבל זה כל הנקודה, זה נקרא הבירור של הנון הסופית. הבירור הסופית זה שחזל אמרו, לפני, בעקבות הדמשיכה, חוצפת יסגי. מה זה החוצפת יסגי? אין גדרים, אין מעצורים, כל המרבה בתאוות הרי זה משובח. בוא ניצור עכשיו איזה מוח יהודי, מייצר עוד שיטות של תאוות, וקיצור, לא צריך הרבה להרחיב בזה, כי כל אחד יודע בדיוק מה נעשה.
הבירור שלנו זה הבירור שלנו נוספית. ובאמת זה הבירור הכי קשה. מדוע? כי בנון הסופית, התאוות, היצרים, הם במלוא עוצמתם, והאור האלוקי הוא בצמצום מאוד גדול. היום אדם רוצה, להרגיש משהו, צריך ללמוד, להתפלל, לרוץ לשדה, לקברות צדיקים, צריך לעשות הרבה מסירות נפש ושירגיש קדושה קצת בלב. מצד שני, אם אדם רוצה היום את התאוות, בשנייה אחת הוא מקבל את זה. מישהו אמר לי, אמר לי, תגיד, מה הולך פה? הוא אומר לי, אני יום שלם, ברוך השם, למדתי, התבודדתי, באמת הרגשתי טוב. שמחתי קצת. הוא אומר, בדיוק שעתיים זה הרזיק מעמד. אחרי שעתיים כל השיגונות חזרו עוד פעם. זה הסוד של, זה הבירור בנון הסופית. הוא באמת, באמת מאוד מאוד קשה להחזיק מעמד במקום הזה. מאוד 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 קשה להחזיק מעמד בזה. בפרט, שמעתי לפני כמה שנים, מהרבי יונן שליטה, הוא אמר שמובא בזוהר הקדוש, שהתאווה הידועה זה מדורה של 70 שמשות. טוב, אז כל אחד מבין, 70 שמשות זה חם מאוד. אבל הרב הוא כזה, יש לו, הוא רוצה לדייק בדברים. אז הוא אמר, הוא עשה דיוק בדבר, הוא אמר שכל שמש, הטמפרטורה שלה זה 50 מיליון מעלות צלסיוס. 70 שמשות זה 3.5 מיליון מיליארד מעלות צלסיוס, 3.5. אז הרב אמר, 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס, איזה בן אדם, לא בן אדם, מלאך, מי יכול לעמוד בכזה דבר? זה שורף את הכל. מי יכול לעמוד בכזה דבר? אז אמר, אין מציאות לעמוד בדבר הזה. אי אפשר לעמוד בדבר הזה, אבל הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו אף פעם. אז הוא אמר, שמה שרבנו אמר, האש שלי תוקדת ביאת המשיח, הוא אמר, לי אש, אש כזאתי, שאני יכול להפוך 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס, הכל לצד הקדושה. אז הרב אמר, שאי אפשר, בלי הצדיק, אי אפשר בשום פנים ואופן לעמוד בניסיונות האלה. זה בכלל לא מציאותי. כל זה למה? כי זה בסוד הנון הסופית. בדורות הקודמים, הניסיונות שלהם היו לגמרי אחרים. אני זוכר דודים שלי, שהם היו מהדור הקודם, זה, הם, היו חלק מהם לא שומרים תורה ומצוות. זה, אם עכשיו מביאים אותם לדור שלנו, הם אומרים לקדוש ברוך הוא, קח אותנו בחזרה מיד. לא, זה משוגעים לגמרי. זה, בשבילם זה בית משוגעים עכשיו מה שקורה. היו כל כך אנשים מסודרים, יושבים, עבודה, בית וכן הלאה. כל זה, זה הבירור בעומק הדבר. מה אנחנו יכולים לעשות? מה העבודה שלנו לעשות במקום, בבירור הזה? זה לדעת, יש כמה וכמה דרכים ועצות, אבל העיקר זה, דבר ראשון זה לזכור את הנקודה שנקראת יונתי בחגבי הסלע, הרי נתמרך והשמי נתקולך. מה זה הקול של היונה? זה הדיבורים שלנו עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, דברו איתי. הרי נתמרך זה בבית כנסת ובשדה, בקברות צדיקים. זה שאנחנו באים בפועל למקומות של קדושה. השמינית קולך זה מה שרבנו ורבי נתן כל כך מחזקים אותנו, לדבר הרבה עם הקדוש ברוך הוא, דבר עם השם, ספר לו מה עובר עליך. הדיבורים הם לאט לאט, זה ליקוטי הלכות, ליקוט ברכות השחר, הלכה A. אומר רבי נתן, הדיבורים שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, מכניסים אותנו לאט לאט תחת כנפי השכינה. אנחנו ממש נכנסים תחת כנפי השכינה. אז זה הנקודה הראשונה. לדעת, יש לנו כוח גדול מאוד, כוח הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, הוא עצום ונורא. רק מה? איפה הבירור פה? שלא רואים את זה מיידית. כי באמת, אם היינו רואים מיידית את הפעולה, לא היינו מפסיקים לדבר איתו. לכן, בשביל הבחירה, לא מראים לנו את זה. אבל צריך לדעת, אני רוצה להגיד משהו מניסיון של, אני מקורב לרבנו בערך 34 שנים, אני רוצה לספר משהו. ראיתי בחוש, ראיתי, הרבה דברים ראיתי בשנים האלה. אבל בן אדם שהולך ומתחזק בדיבורים עם השם, עובר מה שעובר, עולים, יורדים, נזרקים, עפים, לא משנה. אבל בסופו של דבר, אדם מגיע למקום שלו. זה, אני יכול להעיד שראיתי ממש ניסים מופלאים בדבר הזה. אדם שמקבל, מבין, זה ההצלה שלי, זה החבל הצלה שלי, אז בסופו של דבר, הכל יתהפך לטובה. למרות שיש ניסיונות, יש קשיים, יש ערפל בדרך, צללים וכל מיני דברים עוברים עלינו, אבל בסופו של דבר אדם יגיע ליעד שלו. זה, הדיבור הוא מאוד מאוד חזק, מאוד עוצמתי. רק לא מראים לנו את זה כל רגע ורגע, כי אחרת לא הייתה לנו בחירה. זה היה לוקח את הבחירה, כי אדם כל היום מדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה נקודה ראשונה. והנקודה השנייה זה צריך לדעת,
הקדוש ברוך הוא ידע שבנון הסופית יש טמפרטורה של 3.5 מיליארד מעלות. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם כזה. והקדוש ברוך הוא לעולם מקדים תרופה למכה. אז העיקר התרופה זה לדעת, זה העניין של ההתקשרות עם הצדיק. הקשר עם הצדיק זה דבר מאוד מאוד חזק, זה מאוד עוצמתי. לא, העין לא רואה את זה. אבל צריך לדעת, ברוחניות יש פעולה עצומה. אדם מדליק נר לצדיק, אדם אומר אני מקשר, לאט לאט אדם מרגיש חיבור ואהבה, והוא מרגיש את האור של הצדיק קצת בלב, אז זה מתעורר בתוכו אהבה אל הצדיק. צריך לדעת שזה הולך איתנו, וזה, כפשוטו זה מושיע אותנו. זה הכוח הכי גדול, זה הישועה הכי גדולה. מדוע? כי אנחנו מצידנו, מצד עצמנו, בסוף הנון הסופית, לא פעם אחת היינו מתבלבלים, כל יום 50 פעם היינו מתבלבלים, כל שעה היינו מבולבלים לגמרי. בשמונה בבוקר תאילנד הייתה קופצת לנו לראש, בתשע בבוקר היינו רוצים לנסוע להודו, בעשר היינו רוצים ללכת למנהטן, ככה זה, כל השיגונות של כל כדור הארץ, כל שנייה היו קופצים לנו לתוך הראש. אין מציאות בכלל להחזיק מעמד בדבר הזה. זה לא מציאותי בכלל. זה 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. מי יכול לעמוד בכזה דבר? זה הדרך שהקדוש ברוך הוא הכין לנו, היסוד. יש הרבה עצות, אבל היסוד זה ההתקשרות עם הצדיק. לא, העין לא רואה את זה. אבל לפעמים אפשר להרגיש מרחוק קצת בלב, התנוצצות בלב. שאדם מרגיש קצת את האור של הצדיק, כפשוטו הצדיק הולך איתנו. הוא בעצמו, הנשמה שלו זה נקרא שהיא מתעברת בתוכנו, והיא נותן לנו כוחות לא להתבלבל. היא נותנת לנו, היא מתחילה, לאט לאט היא מתחילה לברר לנו את הדרך האמיתית בתוהו ובוהו נוראי. אנחנו כפשוטון, אנחנו חיים בתוהו ובוהו נוראי. המציאות היא נוראית, זה כל שנייה שיגונות ופיתויים. לכן, רבי נתן כותב, בהלכות תפילת מנחה, הלכה זין, יסוד מאוד גדול, הוא אומר, אדם לא יעזוב את הצדיק, ואת הרצונות והדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, ככה, זה הלשון של רבי נתן, לא שלנו, של רבי נתן, אומר, אם האדם לא יעזוב את זה, כל אבונותיו יתהפכו להיות זכויות עצומות, ויהיו כלים לקבל אור אין סוף, ככה זה הלשון של רבי נתן, האבונות אפילו, העבירות יתהפכו להיות כלים לקבל אור אין סוף, כי זה היסוד, זה לדעת, עם הנקודה הזאת, זה כל הנקודה של הצדיקים האמיתיים, זה היה תמיד לעזור לנו בבירור של הדבר הזה, בבירור של הנקודה הזאת. לכן, אמרנו רמז מאוד, רמז גדול, יש בזה שרבנו אמר, שכדי להעיר לה, ככל שהחולה יותר גדול, מה זה חולה יותר גדול? בסוף הנון הסופית, צריך רופא יותר גדול. אז רבנו אומר שרבי שמעון בר יוחאי, הוא התחיל לגלות את התורה של המחלות הגדולות. זה התיקוני הזוהר, הזוהר, כי זה סודות התורה. רק סודות התורה יכולים להעיר במקומות האלה. אז רבי שמעון היה הראשון, רבנו אמר בלשון הזאת שרבי שמעון התחיל והוא סיים את זה. זאת אומרת, ביניהם היו כמובן עוד צדיקים, אבל רבי שמעון הראשון ורבנו האחרון הקבע מצד גילוי התורה. ודאי שיש עוד צדיקים שממשיכים את זה, מצד הגילויים. האם נתבונן, יש פה נקודה מאוד יפה. רבי שמעון, השם של רבי שמעון, מה זה? שימעו לתורה שלי שתאיר לנו נוספית. זה שמעון, שימעו לנו נוספית. אבל רבנו זה כבר נחמה לנו נוספית. זה רבנו המשיך את הנחמה עד לעומק, לכן זה, השם זה לנחם את הנון הסופית. אבל תמיד צריך להיות תלמיד שיעיר את הצדיק למטה למטה, זה היה של רבי נתן. זה היה של נתן לתת לנון הסופית. הנתינה לנון הסופית זה רבי נתן. לסיום נגיד, יש גמרא שנקראת מסכת מכות. מאוד חשוב ללמוד אותה ולגמור אותה. זה עוזר לגמור את כל המכות שיש בעולם הזה. זה, כל מי שלומד מסכת מכות, שכוון בכל עמוד שהוא לומד, מבטלים מכות. אז הגמרה הזאת היא מסתיימת במעשה. מעשה ידוע. היא מספרת את המעשה שרבי עקיבא ושלושה מהחכמים הלכו והגיעו לבית המקדש וראו את השועל יוצא מקודש הקודשים. אז כשראו את הדבר הזה, אז החכמים התחילו לבכות, ורבי עקיבא היה משחק. התחיל לצחוק רבי עקיבא. אמרו לו, עקיבא, עכשיו צוחקים? אמר להם, על מה אתם בוכים? אמרו לו, אתה שואל אותנו על מה אנחנו בוכים? המקום שכתוב בו, כל הזר הקרב מות יומת, עכשיו מתקיים שואלים ילכו בו, אז אתה שואל אותנו מה אנחנו בוכים? זה נגלה לעין על מה אנחנו בוכים. אמר להם רבי עקיבא, על זה אני משחק. על מה שאתם בוכים אני משחק. אמרו לו, עקיבא, תסביר לנו.
אמר, יש נבואה, ציון כשדה תחרש. יש נבואה בסחריה, שציון כשדה. עכשיו, שאני רואה שהנבואה הזאת התקיימה, זה חורבן בית המקדש, אני מחכה לנבואה שאחרי זה. מה זה הנבואה שאחרי זה? עוד ישבו סקנים וסקנות בחוצות ירושלים. זאת אומרת, עד שלא ראיתי את הנבואה הראשונה מתקיימת, לא ציפיתי לנבואה השנייה. עכשיו שראיתי את הנבואה השנייה מתקיימת, הראשונה מתקיימת, עכשיו אני כבר בשמחה מחכה לנבואה השנייה. לכאורה, מה אמרו לו? אמרו לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו, השם ינחמנו במהרה, זה המילים האחרות, האחרונות במסכת מכות. כל מה שאנחנו צריכים להגיע לנקודה הזאת, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו, השם ינחמנו במהרה אמן. זה הסיום של כל המכות של העולם הזה. מה עומק הדבר? הרי פה מתעוררת שאלה. החכמים הם היו תנאים. רבן שמעון בן גמליאל, רבי טרפון. האם הם לא ידעו את הנבואות של רבי עקיבא? מה הוא גילה? הוא גילה פה איזה סוד רבי עקיבא. הרי מה שרבי עקיבא, הם ידעו את כל התורה כולה. ודאי שתנאים, ודאי שידעו את הנבואות האלה. מה הסיבה שהם בחרו ולא יוכלו להגיד את מה שרבי עקיבא אמר? אלא יש פה משהו שהוא מעבר לידיעה של הדברים. רבי עקיבא, זה סוד הצדיקים האמיתיים, שלא רק יודעים את הדברים, אלא יכולים להעיר לנו את זה בתוך הלב. זה הסוד של הנחמה של רבי עקיבא, זה שיכול להמשיך למציאות של ההסתרות הכי גדולות, כל מה דוד רחמנא ליטב עביד. הוא מגלה את הטוב שיש בכל דבר ודבר. עד איכן האור שלו מגיע, ההתפשטות של התורה שלו עד אחד מגיעה, עד לעקבית הדמשיכה. לכן, רבי עקיבא, על שם העקביים נקרא. זה השם שלו. כל הסוד של השם שלו, זה עקב י' ק'. יש אומרים י' א', יש אומרים י' ק'. היותר מדויק, למרות שמקבלים את שתיהם. איך יודעים עקיבא? עם א' בסוף או עם א' בסוף? מה? מי אמר? מי אמר? יש ספר, תשאו. למעשה, אני אספר לכם. יש בשולחן ערוך, בהלכות גיטין, יש קונטרס שנקרא קונטרס השמות. ששם גדולי הפוסקים חוקרים הרבה, ראשונים ואחרונים, חוקרים הרבה מאוד איך לכתוב את השמות נכון. יש שם דברים מאוד מעניינים. מי שרוצה לדעת איך כותבים שמות נכון, צריך ללמוד את קונטרס השמות בהלכות גיטין. השם המובה, הטז, היה אחד מגדולי הפוסקים, אומר שהרבה הרבה התלבט איך כותבים עקיבא. עם א' או עם א'. המשמעות ההלכתית היא בגט או בכתובה, איך כותבים את זה? זה צריך לכתוב את זה מדויק. אז הטס כותב שם, מאוד מאוד התלבטתי, ודעתי נוטה, הייתה נוטה שכותבים את זה עם אי. מעניין שהם שרו עם אי. אומר, עד שמצאתי ספר של אחד מגדולי הראשונים שנקרא אור זרוע, הספר נקרא אור זרוע, ואור זרוע כותב בספר שלו, כך הוא כותב. אומר, והתלבטתי מאוד איך כותבים עם א' או עם א', ובדעתי הייתה לי נטייה שכותבים את זה עם א', אבל לא ידעתי להכריע. עד שירו לי בחלומי, ככה אומר, עד שירו לי בחלומי פסוק, אור זרוע לצדיק ולאיש רלב שמחה. אור זרוע לצדיק ולאיש רלב שמחה. אז בואו נראה, סופי תיבות של אור זרוע לצדיק, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, מה זה יוצא בסוף? עקיב, זה הסופי תיבות, אור, אור לא, זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, סופי תיבות עקיב הימי. אומר האור זרוע, שהיה אחד בגדולי הראשונים, הוא אומר, מכאן לימדו אותי משמיים שיותר נכון לכתוב את זה הימי. אכן, כך הוא אומר, ומרוב שמחה ששמחתי על הגילוי הזה שגילו לי, קראתי לספרי האור זרוע על שם הפסוק הזה, על שם הגילוי הזה. אז היותר מדויק לכתוב את זה עם אי. אבל עם כל זה, הפוסקים אומרים, לא נבטל גם את דעת מי שסובר עם א'. לכן גם זה נכון וגם זה נכון. עכשיו, למה זה נכון? תחליטו, או א' או אי, למה זה צריך להיות גם זה נכון וגם זה נכון? מה זה פה, לא יודעים להכריע את הקו, אחרי שהאור זרוע אומר כזה דבר, גילו לו בחלום, תגיד טוב עם אי. אבל באמת, עומק הדבר, למה זה נכון? כי כל העניין של רבי עקיבא, זה לרדת בסוד, זה הנשמה שיורדת בסוד העקביים, למקום התומה לברר. וידוע שמקום התומה תמיד נרמז באיזה מספר, אתם יודעים באיזה מספר זה נרמז? נלמד מהקטורת. כמה סימני קטורת יש לנו? 11. כנגד 11 מיני קליפה בתומה, שאנחנו מבררים את זה באמירת הקטורת. אז יש 11 מיני. לכן רבי עקיבא מרמז על העניין שהוא יורד ל-11 מדרגות התומה, בסוד העקביים של עקבית הדמשיכה, וכל זה הוא עושה שם בירורים, לכן זה עקביים א'.
אבל כשהוא יורד לשם, מה הוא עושה? איך הוא מברר את זה? ממשיך מוחין גדולים מאוד מלמעלה כדי לגלות לנשמות. והוא השורש של התורה שבעל פה. והתורה, החוכמה, באיזה אותיות היא נרמזת כל החוכמה, גם החוכמה וגם הבינה, באיזה אותיות? יוד? איי, אז זה עקיבא עם איי בסוף. אז לכן גם עם א' וגם עם איי זה נכון, שעם א' זה מרמז על כל העניין שהוא יורד לאחד עשרה סימני הקטורת לברר אותם. עם איי זה נכון, כי מה הוא עושה שם? הוא ממשיך מוכין לתוך המקום הזה. אז רבי עקיבא זה מהצדיקים, שכל העבודה שלהם הייתה לגלות תורה שתלך עד לדורות האחרונים, גם המסירות נפש שלו, כמו שרבנו הרי קדוש כותב. אז זה הוא גילה להם סוד, הוא יכל להעיר להם את הנחמה, שתהיה לעתיד לבוא. לכן זה לא שהוא גילה להם עכשיו את הפסוק, גם הם ידעו שכתוב עוד ישבו זקנים וזקנות בחוצות ירושלים, אבל כשהוא אמר להם את זה, הוא אמר להם זה באופן כזה שזה העיר להם בתוך הלב, זה שימח אותם, הם יכלו להרגיש את השמחה. אז הם אמרו לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו, ואז התגלה להם הסוד הגדול, השם ינחמנו במהרה אמן. איך השם ינחם אותנו? הכל נרמז בינחמנו. אז הוא גילה להם את סוד הצדיק האמת. מה זה ינחמנו? נחמן. ומה יש לפני? בינחמנו, מה יש? יוד. ואחר כך? וו. זה ינחמנו. זה בדיוק כל העבודה של רבנו. להמשיך את האור של החוכמה אל הוו, אל הלב שלנו. אז הוא גילה להם שיהיה צדיק כזה, הוא אמר להם, אל תתייאשו, יהיה צדיק הזה, שהוא ילחם את כל עם ישראל, את כל הנשמות, זה הייתה השמחה. אז זה צריך לדעת, זה המילים האחרונות במסכת מכות. ככל שנתחבר לזה, נסיים את כל המכות של העולם הזה. יהיה רצון שנזכה לזה. בכלל, יש הודעה של ממש של שנייה אחת. בעזרת השם, בנר ראשון של חנוכה, יהיה ערב של הדלקת נר חנוכה עם הרב ברלנד שליטה. הרב יהיה פה בחולון. קודם כל, זה זכות מאוד גדולה, כל אחד, מי שיכול לבוא לזה, אבל יש גם, צריך לדעת, יש גם עניין לעשות את זה. קודם כל, מצד, לכבד את הצדיק שמגיע לעיר. דבר נוסף זה, גם כל ההכנסות הולכות לטובת ההחזקת הרב. יש הוצאות עצומות, ממש עצומות, ואי אפשר לתאר כמה, והרב ממש מוסר את הנפש, הוא לא מוותר. על שום פעילות בשביל הציבור. לכן יש עניין מאוד גדול. קודם כל נקבל, צריך לדעת, כל מי שבא ומקבל, הרבה הרבה מאוד דברים. בעזרת השם, אנחנו גם נהיה שמה, ועד שהרב יגיע, זה יהיה ביום שלישי בדיוק עוד שבועיים. כרגע התוכנית היא, שלפני שהרב יגיע, השיעור של פה יעבור לשמה. בדיוק נגיד את השעות, איזה עם סעודה, עם תזמורת, בעזרת השם עם הרב. אני רק רוצה להגיד ממש במשפט אחד, זה ממש, אני יכול להגיד, להעיד, מאז שהרב חזר, כל פעם שאני זוכה להתפלל איתו או להיות אצלו, זה ממש, האדם מקבל אוצרות. אתה יודע, היום זה יותר ממה שהיה בעבר. זה אדרבה, וכל הבלבולים שיש באוויר העולם, צריך לדעת, זה כל זה עוד יותר מגביר את הקבלה. היום אפשר לקבל מהרב כל כך הרבה, ואני אומר את זה כפשוטו מה שאני רואה וחווה ומרגיש, אפשר לקבל כל כך הרבה, חייב להיות על זה הסתרה עצומה על הדבר הזה. אני יכול להגיד שאני ראיתי כמה פעמים דברים מתהפכים בצורה מדהימה. אומרים מה שאומרים, מספרים מה שמספרים, אבל בסדר, סיפורים, ברוך השם, יש הרבה סיפורים בעולם. בפחת אנחנו אוהבים לדבר, אוהבים לספר, אבל שרואים את המציאות של הרב, את העבודה של הרב, זה בכלל אדם, עד שאתה מדבר, רק לך תראה, לך תראה בכלל במה מדובר. אם זה מסירות נפש על התורה והתפילה, אבל יותר מהכל זה על עם ישראל. המסירות נפש היום של הרב על עם ישראל, זה כמעט, אני כל פעם אני רואה את זה, אני ממש לא, בכל אני יכול להרגיש בסדר, טוב, אתה הגדול שבגדולים, אבל איפה יש לך כוחות? הרב מתעסק כל היום, יומם ולילה, עם נשמות הכי הכי קשות לתיקון, שאף אחד מאיתנו לא היה כוח אפילו לדבר איתם. באים אליו אנשים, ילדים, בחורים, כולם באים אליו במצבים ממש קשים. והרב מתייחס לכולם, מטפל בכולם. אני רואה את זה כל יום בתפילה, זה לא יומן. באים אליו הכי מסכנים, הכי פצועים, הכי פגועים, והרב מתייחס אליהם. כמו אבא, כמו סבא, כמו רופא, זה, מה זה, אני חשבתי,
בלי עין הרע, עד 120, לא, לא עד 120, עד 148, השם ייתן לו הרבה כוחות. אבל אני, אתה יודע, אני דואג, אני אומר, הרב, אתה לא, לא צעיר, עובר עליך מה שעובר עליך. אולי תנוח קצת. השבוע הייתי אצל הרב, אז רציתי להגיד, לא, אני לא אגיד לו את זה, כן, לא נעים לי להגיד לו את זה, אבל אני מקווה שהוא אגר ויגיד שהוא רוצה קצת לנוח. הרב אומר, לא, אני רוצה לצאת כל ערב, אני רוצה לצאת לשיעורים, אני רוצה ללכת לבתים, אני רוצה לדבר עם עם ישראל. אני בלב אומר, הרב, הלוואי שתהיה לי אלפית מהכוחות שלך. מאיפה יש לך כל כך הרבה כוחות? אז הוא ראה שאני ככה חושב, אז אמר לי, תגיד, אתה זוכר למה צמים ביוד בטבת? אמרתי, הרב שואל אותי, למה צמים ביוד בטבת? הוא אומר לי, אני אגיד לך, ככה, אני שתקתי. אז הרב אמר לי, אני אגיד לך את האמת, זה היה לפני 3,000 שנה, אני לא זוכר, אולי מישהו יודע למה צמים ביוד בטבת, אבל אמר, בשוב ובנים לא יודעים למה צמים ביוד בטבת. אז זה ככה, בדיחותה, ברוך השם, בכזה חיות, בכזה חוש הומור, הרב, בשבוע שעבר, שמענו מהרב שיעור, קבוצה קטנה, יש ספר שנקרא קצות החושן, מי שמכיר את זה יודע שזה אחד הספרים הקשים ביותר בלימוד הסוגיות של חושן משפט, זה ספר מאוד עיוני, מאוד מעמיק, ממש השתוממתי 45 דקות, הרב דיבר בקצות החושן, כמו הרגשתי, הוא נכנס לסוגיות מאוד עמוקות של קניינים וסוגיות, הרגשתי שהרב מדבר, בדיוק היה לי מאמץ לשמוע את זה, כמו שעכשיו מישהו מלמד אותי ילקוט יוסף. וזה המאמץ. זה התפלטתי מה שהשתוממתי. כזה יישוב הדעת ללמד, בכזה פשטות, כזאת בהירות, סוגיה שלמה של בקצות החושן. זה, אז אני אומר את זה, לחזק את זה, שצריך לדעת שאפשר לקבל פה הרבה הרבה מאוד. זה צריך לדעת, אנחנו צריכים פה, אנחנו נותנים לצדיק, אין מצד כבוד שבאים, ואין מצד ממון, אבל צריך לדעת שבאמת, כל הנתינה שאנחנו נותנים זה כולה קבלה, כי מקבלים פה אינסוף. יהיה רצון שבעזרת השם עוד שבועיים נזכה להיות יחד עם הצדיק.